טוב, אני לא בטוח איך קוראים לתוכנית שלי, התלבטנו עכשיו פה יחד עם האורחים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לערוץ 20. אני שמעון ריקלין, כתוב פה ריקלין ושוט, אבל זה לא הלוגו הרגיל, אז נגיד בקושי. אורלי רפופורט, ערב טוב. שלום, ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, תודה רבה. מי את בעצם, הצופים שואלים אותי באוזניה? אני אשת תקשורת, אני מתראיינת בהרבה מקומות, מדברת על הפוליטיקה, בעצם מציגה את הזווית הימנית, אני אגיד בשפה שמאלנית, אני מגדירה את זה. ואת תלווי איתנו יחד את השידור, ערב טוב למתן כהנה, חבר כנסת מטעם ימינה. ערב טוב. מה שלומנו? ברוך השם. אני רוצה להתחיל אתך דווקא מדבר שלא קיבל הרבה תעודה בתקשורת הישראלית. אתם קראתם לזה, נדמה לי, התרגיל המסריח, הניסיון לבטל את פסקת ההתגברות מטעם מצד הליכוד, למהלך שאתם ניסיתם להוביל מול בית המשפט העליון. תספר לנו ולצופים על מה מדובר. תראה, אנחנו חשבנו שאם כבר בתוך המסע ומתן הקואליציוני הזה פותחים חקיקת חוקי יסוד כדי להקים את הממשלה, אז זאת הזדמנות פז מצד הימין להעביר פסקת התגברות, שהימין כבר כל כך הרבה שנים מנסה להעביר אותה. סוף סוף הגענו למצב שבכנסת יש רוב לדבר הזה, והיינו משוכנעים שהחברים שלנו מהליכוד יתמכו בצד. היה לזה רוב לדבר הזה? יכול להיות לזה רוב, כי אנחנו יודעים שגם ליברמן רוצה את פסקת התגברות, ואנחנו יודעים שהחרדים רוצים פסקת התגברות, והליכוד רוצה פסקת התגברות, ובעצם היה פה הזדמנות חד פעמית לשים את פסקת התגברות הזאת סוף סוף, ולרסן את בגץ כדי שהעם יחזיר להאמין בבגץ. אבל מה שקרה אתמול, זה שתוך כדי הדיונים בוועדה, פתאום הליכוד ויחד עם כחול לבן עשו איזה תרגיל פוליטי, ובעצם לקחו לנו את האפשרות להעלות את נושא פסקת ההתגברות בחקיקה מחר בכנסת. למה? למה? כי אני חושב שזה מסמל בדיוק לאן הממשלה הבאה הולכת ללכת. כחול לבן, בעצם זה ממשלת שמאל בראשות נתניהו, עם הליכוד, בכזאת קלות, ויתר על חלום של שנים לחוקק פסקת התגברות, כדי לרצות את כחול לבן, אז זה ברור לאן הממשלה הזאת הולכת. מתן, אבל ברגע שתצטרפו לממשלה, אתה לא תגיד שזה ממשלת שמאל. אם עוד יומיים, שלושה, נתניהו בקשר איתכם קודם כל? לא. שום מילה? שום מילה. מה זה? כלום. שמעון, שום מילה, אין קשר. אנחנו מבחינתנו מבינים שנתניהו לא רוצה אותנו. נתניהו רוצה ממשלת שמאל בראשותו. ממשלת שמאל מדינית שלא תחיל את הריבונות על ההתיישבות ביהודה ושומרון. ממשלת שמאל כלכלית עם שני ראשי הסתדרות לשעבר. וממשלת שמאל משפטית שתזרוק לפח את כל ההישגים שלהם. אולי הוא עוד לא החליט, אולי הוא מחכה לראות מה יקרה בבית המשפט העליון. ולפי מה שבית המשפט העליון יאמר, אנחנו נדע אם הולכים לבחירות או הולכים לממשלת אחדות, כי הוא לא רב בינתיים שרי הליכוד, הוא לא רב איתכם, הוא משאיר את כולם בהמתנה. תראה, בהפוך על הפוך, הרי הפסקת ההתגברות הזאת שאנחנו הצענו, זה היה הדבר היחיד שיכול להציל את ההסכמים הקואליציוניים האלה. למה? כי זה, החקיקת חוקים האלה היא כל כך נוראית, בעיניי לפחות, שברור שזה קריאה לבגץ להתערב בחקיקת הכנסת, וזה דבר נורא והיום, אני נגד זה, אני רוצה להדגיש, אני נגד התערבות של בגץ בחקיקת חוקי יסוד, בהתערבות בחוקי יסוד, וזה מה שהולך לקרות, כי זה חוקי יסוד שהולכים לקחת את כוחה של הכנסת, זה חוקי יסוד שהולכים לעשות פה עריצות של המיעוט על פני הרוב, ובגץ יתערב בזה, וזה רע מאוד. אז אתם מצטרפים לבגץ בעצם. אני ההפך, אני אומר. בעצם ימינה אומרת, הביקורת שנשמעת מפי חוגים בשמאל ובבגץ, היא מוצדקת בחלקה לגבי החקיקה שקורית עכשיו בכנסת. לא, כי למרות שזה חוקים נוראים, מי שמעניש מחוקקים על חוקים נוראים, זה העם. רק העם יכול להגיד למחוקקים שלו, לריבון, ללכת הביתה. זה לא תפקיד של בית המשפט. אף אחד לא הסמיך את בית המשפט לעשות כאלה דברים, ולמרות שאני נגד החוקים האלה, אני חושב שאוי ואבוי אם בית המשפט יתערב, בטח ובטח בחוקי יסוד. אבל, וזה מה שהליכוד בעצם עושה, הליכוד עם החוקים האלה קורא להם, והפסקת התגברות שאנחנו הצענו היה הדרך היחידה, אולי, אחרי שבגץ יפסול את החוקים האלה, להגיד להם, חברים, אתם לא תקבעו פה איזה חוקים הולכים, אנחנו נעשה לכם פסקת התגברות. מצד שני, יש לנו כאן את כחול לבן, שיכול להיות שעומדים על רגליים האחוריות ואומרים, אם לא נכניס את הסעיפים האלה, אנחנו לא מוכנים ללכת לממשלת אחדות. עכשיו, אני מבינה שלכם, נכון, מבחינתכם צריך להתנגד למהלך כזה, ומבחינת הרבה אנשים צריך להתנגד למהלך כזה, אבל בסופו של דבר, בגלל המצב שנהיה, בין אם זה הקורונה ובין אם הרצון הכל כך עז של כל העם כבר שתהיה ממשלה, אומרים, אוקיי, זה משהו שאולי נשים בצד. אורלי, אנחנו משוכנעים שחייבת לקום עכשיו ממשלת אחדות למען עם ישראל ושלא נלך לבחירות רביעיות. אנחנו מאוד רוצים להיות בתוך הממשלה הזאת ולהשפיע עליה באמת. אבל אם לא, אבל אם בנימין נתניהו רוצה אותנו כזה עלה תאנה ימני לממשלה שכל התפיסת עולם שלה היא שמאל, אז זה לא. אבל בתוך ימינה פתרתם את הבעיות, כי מצד אחד אתה אומר שאף אחד לא פנה אליכם. מצד שני אתם אומרים, ההצעות שקיבלנו הן לא מספקות. כלומר, הציעו שר אחד חשוב,
ואולי איזה משחק עשור אחרת. שימון, הם לא מדברים איתנו, על מה אתה מדבר? איזה הצעות? הם לא מדברים איתנו. שום דבר. אין שום שיח עם הליכוד על הצטרפות לממשלה, כלום, אפס, נדה, יוק. תגיד, לפני שנכנסתם במרכאות מתחת לאלונקה, ובעצם נתתם את הקולות שלכם לליכוד, לא לקחתם בחשבון שזה משהו שיכול לקרות? אנחנו אמרנו את זה לכל אורך הדרך. אמרנו את זה לבוחרים שלנו. אם לא יהיה לנו כוח, זה מה שבנימין נתניהו יעשה. וזה בדיוק מה שהוא עשה. אין פה הפתעה, אנחנו לא מופתעים. בסדר, אבל אנחנו כן אומרים, אם בנימין נתניהו רוצה פה את הציבור שהכי נאמן לדרך, הכי, גם אתה אומר דרך, אני רוצה לשאול אותך, באמת לקראת סיום. האם מעבר לתפקידים, שזה דבר חשוב, אני לא מזלזל בזה, דרך התפקידים, דרך התפקידים, אני מקבל את זה. נפתלי בנט השפיע ואיך בצד סמוטריץ'. אני חושב שבנט הוא שר ביטחון מצוין, ואני חושב סמוטריץ' הוא שר תחבורה מעולה, והעלית את השר הטוב, ואני משוכנע בזה, זה נכון. אבל אני שואל מעבר לזה, האם יש גם עקרונות, חבר כנסת כהנה. האם אתם אומרים, למשל, לא ניכנס לממשלה שלא תעשה את הריבונות, שלא תקיים את מה שהובטח בוושינגטון. האם יש לכם אמירות עקרוניות גם? רק על עקרונות אנחנו מדברים פה עכשיו. אתה מדבר, השאלה אם אומרים את זה גם לראש הממשלה. אם ראש הממשלה היה מדבר איתנו, יכול להיות שהיינו יכולים לדבר איתו חזרה, אבל כרגע הוא לא מדבר איתנו. לא, אתה יודע, זה מצחיק, אבל זאת המציאות. האמת שזה לא מצחיק, זה עצוב, זה מצב אבסורד. זה מצב אבסורד, זה מצב אבסורד. קורה דבר כזה, כי בנימין נתניהו מבין שהדרך שלו להקים ממשלה עכשיו זה עם כחול לבן, והוא מבין שזה צריכה להיות ממשלת שמאל, יחד עם אמיר פרץ ואיציק שמולי ואנשי שמאל נוספים. ומבחינתכם, אם תקבלו את התיקים הנכונים, אתם תסכימו להיכנס לממשלה? זה לא עניין של תיקים נכונים, זה עניין של האם אנחנו נוכל להשפיע על הדרך של הממשלה. זה אותו הדבר בעברית, אבל את צודקת, אבל הוא לא אגיד לך את זה. לסיום, הימור שלך? הימור שלי? כן. יש ממשלה, יש בחירות, מה קורה? אני מקווה שתהיה ממשלה, כי מדינת ישראל צריכה את זה. מאוד רוצים להיות בתוך הממשלה הזו, אבל הכדור בידיים של נתניהו. לא דיברנו מילה על סוריה, בעניין הזה אני מת על מה שבנט עושה. תודה רבה, חבר הכנסת כהנה. יפה, אהבתי את זה. תודה. סיכום שלך לדברים? סיכום שלי לדברים, זה שהיה לפי המעניין, מאוד מצער לשמוע שככה הדברים עובדים במדינת ישראל, למרות שאנחנו כבר יודעים את זה שיש הסכמים מראש, ויש כל מיני שיחות מראש על מה יהיה קדימה, בסופו של דבר שום דבר לא קורה מזה, כי בנימין נתניהו מחליט מה שהוא מחליט, וכולם אחריו מנסים לאסוף את הפירורים. תשמעי, אני מסכים איתך, אני חושב שצריך לראות מה קורה פה, אני חושב שבית המשפט העליון עשה פה קטע פוליטי, יותר מאשר החלטה משפטית. כלומר, הוא הבין מה נתניהו רוצה, ולכן הוא משה את כל ההחלטות שלו לחוקים. כי הוא קולט שנתניהו יוכל ללכת לבחירות ולקבל הרבה, נקרא לזה מנדטים, הרבה כוח. בית המשפט העליון לא רוצה, הימין. כן, אנחנו רואים את הסקרים. אז זה שוב, אני לא יודע בית המשפט בשופטו כבית משפט עליון, אני לא יודע כמה הוא משפטי, כמה הוא פוליטי, חוץ מהמילים אדוני, אדוני וגלימות, אבל בשביל זה הזמנו פה את עורך דין דוד פורר. סנגור, לשעבר בחר פרקליטות. אהלן. מה נשמע? מצוין. מה דעתך על העניין של השידורים הישירים? תראה, קודם כל זה נתן אפשרות טובה לציבור לראות את בית המשפט באופן בלתי אמצעי ולהתרשם. מי שהיה בעד בית המשפט העליון ותומך בבג"ץ, יתחזק בדעתו, ומי שנגד, גם יתחזק בדעתו. ומה דעתך? דעתי שהשמאל באמת האמין שבית המשפט יפסול את נתניהו מלהיות ראש ממשלה. יש הרבה מאוד אנשים שהאמינו שזה מה שתהיה התוצאה של הדיון. וכבר ביום ראשון, בשלבים הראשונים של הדיון, היה די ברור שזה לא מה שהולך לקרות. לכן, אתה יכול להסתכל על הניואנסים קצת, להגיד, הוא לא קיבל את כל מה שאפשר היה להשיג בבית המשפט העליון, לא קיבל פרי-רולינג לוועדה לבחירת שופטים ולכל מיני דברים אחרים, אבל אם אתה מסתכל שבועיים אחורה, אנשים באמת חשבו שבית המשפט העליון יתערב. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני ראיתי את חלק מהשידורים. לא רמה ענקי, לא, אתה יודע, ציפיתי, זה אדוני, אדוני. זה רמה גבוהה. זה רמה גבוהה? רמה גבוהה. תשווה את זה לדיון בכל, תשווה את זה לדיון בכנסת. זה דיון ברמה גבוהה. אבל בסוף אני מנסה לחדד, להפריד את הפן המשפטי מהפן הפוליטי של הדברים. איפה זה נגמר ואיפה זה מתחיל? בזה אתה צודק. העתירות האלה היה בהן פן פוליטי מאוד חזק. מבחינה משפטית, היית נותן את זה לסטודנט שנה א' במשפטים, היה אומר לך, זה לא שפיט, עוד אין חוק, עוד לא יודעים בכלל על מה רוצים להעביר ביקורת של בית המשפט. ולכן זה שנקבע דיון של 11 שופטים לדון בפסילה של ראש הממשלה נתניהו, בזה היה היגיון, כי זה שאלה עקרונית, כללית, רחבה. רגע, אבל יש חוק יסוד ויש לך סעיף 4א. אתה ביניהם מאלה שחושבים שטוב שהם התכנסו עליה, או שמעת את הביקורות בימין שאומרות, חברים, זה בכלל לא בסמכות שלכם, לפי החוק. זה מה שגם הם צפויים לקבוע. אתה חושב אבל ככה? כן. השאלה היא, אבל למה מלכתחילה מתכנסים 11 אנשים במשהו, לדון בנושא שהוא בכלל לא בסמכותם, או שהחוק הכתוב אומר דבר אחד, למה בכלל צריך דיון על זה?
אני חושבת שזה מהדברים שמאוד מערערים את מבחינת הצד הימין לפחות. כמו שאמרתי, מי שבעד בית המשפט העליון יתחזק בדעתו, ומי שנגד גם יתחזק. עכשיו, כן יש לתפיסת אלה שמתנגדים לכהונה של נתניהו כראש ממשלה, אז אומרים, יש בעיה בזה שהחוק לא פוסל את האפשרות הזאת באופן ספציפי, ולכן ראוי שבית המשפט יכריע בזה. בית המשפט דן. ויכריע, אתה אומר, די ברור. אוקיי, בוא נתקדם הלאה. קדימה. נדמה לי שהנשיאה חיות חילקה את הדיון לגבי ההסכם הקואליציונים למספר חלקים. כן. ארבעה חלקים, נדמה לי. נכון. איפה אתה רואה את נקודת התורפה? איפה אתה רואה את השינוי שבגץ יתערב? לדעתי, מן הראוי היה שבגץ לא יתערב בשום דבר. כי להתערב, באם יש בקביעה שלא ימנו לתפקידים בכירים, זאת הסכמה שאתה ואני יכולים להסכים, או כחול לבן והליכוד יכולים נכון. להסכים, זה לא אומר שהם יבצעו את זה אחר כך, וזה לא אומר שאם לא תהיה את ההסכמה הזאת, אז כן ימנו אנשים, ורק ניקח דוגמה ממשהו אחר, ביום ראשון בבוקר הודיע היועץ המשפטי לממשלה, שהוא שואב לעצמו לתקופה של 6 חודשים את הסמכויות של פרקליט המדינה. ומפקיע את הסמכות של שר המשפטים למנות ממלא מקום לתפקיד פרקליט המדינה. על זה בגץ לא מתח ביקורת, למרות שגם כאן יש הפקעה של זכות המינוי משר, כפי שנתונה. לא רק זה, לא שמעתי את בגץ מדבר מילה על זה שמנדלבליט מנחס לעצמו תפקיד. נכון. הוא הודיע לעצמו שהוא פרקליט המדינה. תפקיד ולא על פי חוק, דרך אגב, החוק של הבינויים, סעיף 23. לשר המשפטים, על פי החוק, הנתונה, הסמכות למנות ממלא מקום לפרקליט המדינה, לשר המשפטים, חד וחלק. ראיתי את מזוז עונה לעצמו, הוא מוציא איזה צו שאף אחד לא פנה אליו בכלל. נכון. השופט מזוז ביום חמישי הוציא צו ביניים שאוסר על שר המשפטים למנות אף אדם לתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה, לא רק את דן אלדד, אלא גם כל אחד אחר. על דעת עצמו. לדעתי ההחלטה שגויה, אבל הוא יושב בבית המשפט העליון ומחליט. אנחנו אתה עורך דין, נכון? אני עורך דין. תגיד לי, הם מבינים... איך אני מבין על זה? כן, תקשיב, אני גאון, אני פשוט מאבחן, אתה לא מבין. תגיד לי, הם מודעים לביקורת, הם מודעים לזה שיש עליהם זעם עצום? זה הטרגדיה הגדולה, כי הם, אני מאמין בתום הלב שלהם. אני חושב שהם מנסים... נו, באמת. אני חושב שהם מנסים... אתה מאמין בתום הלב שלהם. כן. אני חושב שהם מנסים לעשות טוב. הם לא מנסים להזיק... הם מנסים לעשות טוב לפי... לפי תפיסת עולמם. אני רוצה להציע... שנייה, שנייה. הם מערערים את האמון של חלקים מאוד גדולים מהציבור. הם מבינים את זה? לא. לדעתי לא. הם לא מבינים את זה. תנו לי לתת לכם זווית ראייה נוספת של משהו שאני מתעסקת איתו, חושבת עליו המון. מבחינת כל השמאל, כולל בית המשפט העליון, הם אובייקטיביים. זאת אומרת, וכל מי שמנסה למשוך לאובייקטיביות, מנסה למשוך ימינה. זאת אומרת, הם לא מבינים שכמו המפה הפוליטית שזזה כולה, אז גם הם כבר לא אובייקטיביים, הם בצד השמאלי, וכל מי שמבקש אובייקטיביות, אומרים הוא ימני, הוא מנסה לעטות כאן את הכף לטובת בנימין נתניהו, לטובת הימין. שזה בעצם לא מה שקורה. זאת לא הכוונה שלנו או של אף אחד בימין. רוצים את האובייקטיביות ושבית המשפט ישפוט על פי החוק. זאת אומרת, החוק לא יפרש את החוק, אלא ישפוט על פי החוק שנקבע בבית המחוקקים. אחד הדברים העצובים היום הוא שכל שאלה משפטית הופכת לשאלה פוליטית. תגיד לי מה עמדתך בשאלה המשפטית, אני אגיד לך מה התפיסה הפוליטית שלך. וכבר אין ניתוח משפטי נקי וטהור של אף סוגיה, הכל הוא שאלה פוליטית. וזה מזיק מאוד למערכת המשפט. סיכום, אתה אומר שהם כן התערבו בחלק מהסעיפים הקואליציוניים. אני לא יודע. גם את זה אתה לא יודע. אם היה תלוי בי, אני לא הייתי מתערב, כי אני לא חושב שזה צריך בית המשפט העליון להיכנס לגבי, לפרטי מסע ומתן, להגיד 180 יום או 100 ימים או 90 ימים, לא ימנו מינויים בכירים. זה מסוג הדברים שמוטב שבית המשפט ימשוך את ידו מהם. עורך דין דוד פורר, סנגור לשעבר בכיר בפרקליטות. תודה רבה. תודה רבה. שאלת אותנו, תודה רבה. אנחנו תכף נשוב. ערב טוב לרן רזניק, כתב בכיר בישראל היום, כתב בריאות. אלן ריקלי, אני מקווה שרואים אותי ושומעים אותי טוב. האמת שלא רואים אותך, אבל שומעים אותך. עכשיו רואים אותך גם. וואה, טוב, אני אומר את זה כי פעם שעברה אלבת אותי שאני לא יודע לדבר דרך הסקייפ, אני מקווה שזה מסתדר. רן, אתה צריך ללמוד ממישהו כמוני שהוא מקצוען בטכנולוגיה ואלוף. נכון, נכון. ואין לו סיכום, איזה נכון, אני לא יודע להפעיל סקייפ ולא הפעלתי בחיים. אתה יודע על כמה רעיונות ויתרתי כי לא ידעתי לעשות את זה. אגב, הפתרון לזה זה ילדים מעל גיל 16. כן, יש לי ילדים, אבל אין לי כוח לזה. תשמע, רן, תגיד לי, מה חדש בקורונה? אוקיי,
מה שחדש בקורונה זה שאנחנו נכנסים לשגרת קורונה, ושגרת הקורונה תלווה אותנו עכשיו עוד חודשים, אף אחד לא יודע כמה, אבל חודשים רבים, וכל הזמן תרחף מעלינו, מעל העולם, הסכנה שהמגפה תשוב ותתפרץ, במדינות מסוימות, בערים מסוימות, בעונות מסוימות, אי אפשר לדעת מתי. אתה יודע, אני הייתי היום, ריקלין, אצל רופא השיניים שלי, בביקורת חצי שנתית, פעם ראשונה אחרי הקורונה, ובאמת הכל נראה אחרת. אתה נכנס ואתה חותם על הצהרת בריאות, חתמתי על הצהרת בריאות, מדדו לי חום, הייתי צריך לשטוף את הידיים באלכוג'ל, הרופא לגמרי ממוגן וגם מי שלצידו, הכל התנהל אחרת לגמרי, והוא אמר שהם נערכים לזה לעוד הרבה הרבה מאוד חודשים, וזה רק דוגמה קטנה, כל החיים שלנו משתנים, וזה ייקח עוד הרבה הרבה מאוד זמן, אי אפשר לדעת כמה, שהדברים השתנו. אתה יודע מה תפס את עיניי? ראיתי שראש הממשלה מקדם כן. איזה ברית של מדינות שבהם נכון. יחסית המצב בטוח, יוון, אוסטריה, ישראל, תשמע, זה בעיניי ממש אפילו, זה מעניין מאוד. מאוד, זו ברית, הוא קרא לה, הוא אמר נתניהו אתמול במסיבת העיתונאים, שזה ברית של המדינות שהצליחו למגר או להמעיט בקורונה, אבל הוא אמר, הוא קרא לזה גם המדינות החכמות. נכון, נכון, וזה מאוד מעניין, ישראל בעניין הזה יש לה הרבה מאוד במה להתגאות, אנחנו במצב מאוד טוב עם הקורונה, עם החולים הקשים, עם ההדבקות, וזה מאוד מעניין גם מבחינה נכון דיפלומטית, גיאופוליטית, והכל בינתיים ללא ביקורים פיזיים, כמו שרגילים בדיפלומטיה, אלא בזום או בווידאו, וגם זה עוד מהלך חשוב שהולך לקרות, ואם הזכרת יוון, אתמול דווח, אם אמרת חדש, שמתכננים כדי להחזיר את הנופשים בקיץ, שיותרו כנראה, או יש תוכנית להתיר לישראלים לנסוע לקפריסין ויוון, או אם תרצה רק לקפריסין ויוון, וגם זה עוד מהלך מאוד מעניין, וזה הישראלים ייסעו לשם אולי, במקום כל שאר המדינות בעולם שישראלים נוסעים מדי קיץ. רגע, חשבתי שגם לאוסטריה אפשר לנסוע, ולכל המדינות שבברית המדינות החכמות, או שלא. כרגע מדברים רק על יוון ועל קפריסין, מפני ש זה תלוי בהמון, ומאוד מאוד מורכב. שים לב, היום כשאנשים נוסעים לחול, הם צריכים להיות שבועיים בבידוד באותה מדינה שהם נוסעים אליה. אף אחד לא ייסע לנופש בקיץ עם הילדים, ויצטרך להיות קודם שבועיים בבידוד, או מראש הוא יתחייב להיות בשבועיים, אלא צריכו לעשות את זה בלי הבידוד. כרגע זה רק מול יוון וקפריסין. אוסטריה, שהיא מדינה שמאוד הצליחה, ונתניהו רואה במודל, הוא מדבר על זה כל הזמן, זה יותר מורכב בגלל הגבולות שלה עם מדינות אחרות באירופה. נראה עוד מה יהיה. אני לא חושב שאפילו משרד התיירות יודע את התשובות לזה כרגע. אני חייב להגיד לך שאתה טיפה מאכזב אותי, רן, ואני אגיד לך למה. למה? למה? חשבתי שיהיה לך כובע... למה אני שוב מאכזב אותך, למה? בוא אני אסביר לך למה. חשבתי שיהיה לך כובע של היצן על הראש, ותפתח בקבוק יין. כי אתמול שמעתי ששר הביטחון ביקר בנס ציונה, ותשמע, okay. אנחנו גילו נוגדן, זה לא חיסון, זה כנראה סוג של התחלה, זה כיוון לתרופה, ואני שואל נכון. אותך, כי אנחנו בהמשך נראיין פה את עקיבא ביגמן, שמבקר מאוד את הסיפור הזה, האם באמת יש פה פריצת דרך, או שעשו עלינו סיבוב? אוקיי, okay. יש פה התקדמות חשובה, אני חושב שהדרך שבה ההתקדמות החשובה הזאת פורסמה והעיתוי שלה הוא בכלל עניין תקשורתי פוליטי שקשור למסיבת העיתונאים, וגם זה פורסם כשעה קלה לאחר מסיבת העיתונאים על ידי בנט. הדרך מהגילוי החשוב הזה במכון הביולוגי לתרופה, הכוונה היא בעיקר לתרופה ולא לחיסון במקרה הזה, הדרך עוד היא מאוד מאוד ארוכה של חודשים רבים, אם בכלל, ואם בכלל זה יוביל למשהו. זה מוקדם מדי, זה, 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 זה פורסם מוקדם מדי, אבל בכל אופן זה משמח, ואני חושב שהביקורת
שתושמע כאן, שאני כבר מנחש אותה אולי, של עקיבא, היא ברובה אולי מוצדקת. מוקדם מדי לחגוג ולהרים כוסות שמפניה. לגבי העניין הזה, אבל תשמע, יש כאלה שהכתירו אתמול את הנאום של ראש הממשלה, כמסיבת הניצחון על הקורונה. הקורונה מאחורינו. בכמויות, אני יכול להגיד לך שבגוש דן לדעתי כמעט אין מקרים חדשים. נכון, ועוד נכון. ועוד אזורים חדשים בארץ. היה פה עוצר, שכונת רוממה הקרובה לנו פה, מהאולפן בירושלים, מוסר. בסך הכל, אין כמעט חולים חדשים. מספר המונשמים צנח בצורה דרמטית, מספר המתים כמעט לא עולה, גם מספר הנדבקים. תם הטקס? לא, לא תם הטקס. זו הייתה באמת, אם תרצה, אם תקרה, אם תרצה מסיבת ניצחון, עם כל המשמעויות פוליטיות, שלטוניות, ציבוריות שלה, של נתניהו, ויש לו הרבה מאוד במה להתגאות, לנתניהו ממש ברמה העולמית של הטופ במנהיגים בעולם, אבל לא תם הטקס בכלל, כמו שאני אחזור לתחילת הדברים, אנחנו במציאות חדשה, בשגרה חדשה, ובאיום שמרחף אלינו כל הזמן, עם התפרצות חדשה בארץ ובעולם, לא תם הטקס, אבל אפילו, אתה יודע מה, סוף קורס, אבל מתחיל הקורס הבא. רן רזניק, היטבת להגדיר, בפעם הבאה אני רוצה שתבוא יותר חגיגי, אם אפשר. טוב. בסדר? יאללה, תודה רבה, תותח. להתראות, ערב טוב. תודה, יקירי. תודה רבה. תודה. ערב טוב לחגית נוף, מזכירת C-Trails. טריילס. ניסיתי. מה זה C-Trails? C-Trails היא עמותה שכולנו מתנדבים בה. שהמטרה שלה זה לקדם את המחקר הקליני בישראל. מה זה מחקר קליני? כמו האייטם הקודם שהיה לכם, לנסות למצוא תרופה נגיד לנגיף הקורונה. זה שארגונים או מכוני מחקר או חברות תרופות מחפשות תרופות חדשות, זה נכון, צריך לבדוק את זה. ורפואה זה לא מדע מדויק, 2 ועוד 2 זה לא 4, זה גם יכול להיות 3.9. אנחנו צריכים פה סטטיסטיקה שתוכיח שהתרופה קודם כל בטוחה לשימוש, והיא גם יעילה. תגידי, מה פתאום עמותה, שאלתי אותך את זה לפני השידור, אבל אני רוצה שהצופים גם ישמעו את זה, למה עמותה צריך לקדם מחקר קליני במדינת ישראל? זה לא תפקיד הממשלה, משרד הבריאות, בתי החולים. עמותה פרטית היא זו שצריכה לקדם פה את המחקר הקליני? היא לא בדיוק פרטית, כי אין לנו אף גורם שמממן אותנו באופן פרטי, כמו שאמרתי, כולנו מתנדבים. אבל יש נושאים שלפעמים הם רלוונטיים לכל התעשייה. זה תחום שהוא עתיר רגולציה, ולפעמים הרגולטור לא רואה את הדברים כמו שאנחנו רואים אותם, מתוך ניסיון. עתיר רגולציה. עתיר רגולציה. אורלי. אז איך אתם מקדמים את זה בעצם? איך מקדמים את המחקר הקליני? מה אתם עושים ביום יום? מה הפעולות שלכם? מול מי אתם עובדים? תראי, זה מתחלק. אם יש סוגיה שהיא באמת משמעותית, אני אתן דוגמה, היה לנו לפני כמה שנים איזשהו סיפור עם רשויות המס, שבכלל החליטו לשנות איזושהי תקנה במס, ופתאום חברות שעסקו במחקר קליני חויבו לשלם מע"מ. סיפור שונה לגמרי, והעמותה דאגה לחבור כוחות ולטפל בנושא הזה כדי שהתעשייה לא תקרוס פה בארץ. אוקיי? אז זאת דוגמה אחת. מהצד השני, אנחנו מנסים לקדם את הרעיון מבחינת המודעות של הציבור. למה שבן אדם מתנדב להשתתף במחקר קליני? האם זה לטובתו? האם זה לא לטובתו? מה הוא מפסיד? מה הוא מרוויח? ואנחנו כמובן חושבים שהוא עשוי מאוד להרוויח, ככל שהמחקר נעשה בצורה הנכונה והמבוקרת. תגידי, אנחנו התבשרנו על כך שיכול להיות שמצאו נוגדן במכון הביולוגי, בוא נניח שזה סיפור אמיתי. אוקיי. מה המשמעות מבחינת הרגולציה, מבחינת המצב הזה, למצב שחולה בקורונה כבר מקבל את המוצר המוגמר? אז תראה, בדרך כלל התהליך הוא מאוד ארוך, באישור תרופות או חיסונים. כשאני מדברת על תהליך ארוך, זה ארוך גם מבחינת זמן וזה גם מבחינת משאבים של כסף. זה מוצדק האריכות הזאת? כנראה שכן, כי אנחנו צריכים לייצר את המידע הסטטיסטי שבאמת יגיד במובהקות אמיתית שמה שאנחנו מפתחים, אנחנו, זה לא אנחנו, זה חברות התרופות, הוא באמת בטוח לשימוש ויעיל. אף אחד הרי לא ירצה להתנסות עם תרופה שלא נבדקה כמו שצריך. אז התהליך הזה, אנחנו מדברים היום על פיתוח תרופה של 1.5 ביליון
דולר, מיליון, כאילו ביליון וחצי דולר לפיתוח תרופה עם טווח זמן של 10-14 שנה. בחיסונים, דרך אגב, כמות המטופלים שצריכים להשתתף בניסויים קליניים היא מאוד גדולה. אנחנו מדברים על עשרות אלפי חולים לפעמים. אבל פה במצב של פנדמיה... נכון, אז פה יהיה עולמית. כנראה, גם ה-FDA הוא לגמרי מודע לזה, וה-FDA מקצר תהליכים. עכשיו, מה זה אומר מקצר תהליכים? הוא הרי ברור לו שמצד אחד הוא רוצה לטפל במצב שהוא קטסטרופלי כרגע מבחינתו, ומצד שני הוא לא רוצה לשחרר לשוק תרופה שאולי תזיק. אז מה... הוא ייתן כרגע אישורים שהם אישורים מותנים, הם מותנים לתקופת המשבר, הם מותנים אולי לאוכלוסיות שהן בסיכון גבוה יותר, וככל שיעבור הזמן אנחנו נראה אם הדברים האלה באמת יצדיקו את האישור או לא יצדיקו את האישור. כן, דיברנו על FDA וארצות הברית, אני חושבת שעוד משהו מאוד מעניין שצריך לראות בתקופה הזאת, אם באמת, נגיד, העיכובים שבדרך כלל כל הרגליים ששמים בדרך לייצור ופיתוח תרופה, אם באמת התקצר משמעותית. הרי תקופות ניסיוניות זה משהו שאסור היה בארצות הברית. זאת אומרת, לא אישרו להפיץ אותם וכל מיני דברים כאלו. זאת אומרת, איך נראה את התהליך הזה קורה עכשיו? אני מניחה שהוא יקוצר. עובדה שה-FDA כבר נתן לגיליאד אישור, וזה אישור שהוא סוג של אישור מותנה. זה לא אישור לכל החיים. הם מודעים לזה בדיוק כמונו. חגית נוף, מזכירת סי טריילס. ניסינו להבין. אני מקווה ש... מקווה שהצלחתי להסביר קצת. אני חושב שאת הסברת מצוין. פשוט אנחנו פחות מבינים. אבל תודה רבה לך. רק בריאות. עזרת לי. אורלי, תודה רבה לך. מה את אומרת? באיזה נושא ספציפי? האם זה נראה לך... אותי מה שתפס פה זה שיש פה פשוט עמותה פרטית, שהיא זו שצריכה לקדם מחקר קליני. אנחנו נמצאים במצב של פנדמיה עולמית. עמותה פרטית צריכה לקדם את זה? א', עמותה פרטית לא בהכרח צריכה לקדם את זה, אבל כמו כל תחום אחר שיש אנשים בעלי עניין ספציפי בנושא ספציפי, אתה תדרי התארגנויות אזרחיות, עמותות כלשהן שמנסות לקדם את מה שחשוב להם. זאת אומרת, אני לא חושבת שזה משהו יוצא דופן מתחומים אחרים שבהם יש גם עמותות פרטיות, שכל אחד עם הפאשן, עם התשוקה שלו. אוקיי, בואי, עכשיו רמזנו משהו לגבי המציאת הנוגדן. עקיבא ביגמן, ערב טוב. ערב טוב, שמעון. אתה כותב בישראל היום, ככה אני מציג אותך, כן? נכון. תשמע, אתה היום נתת בראש. אמת. האם נתת בראש בגלל הביקור של נפתלי בנט במכון הביולוגי ורצית לקסח אותו? אני שואל את זה. או שבאמת אתה נטרפת מהסיבוב של לכאורה, המכון הביולוגי עושה על כולנו, וכדי להשיג כסף, הוא יצא במצלות השמחה. מה קורה פה? אז תראה, התשובה כמובן היא התשובה השנייה, כי מה שפספסת בשאלה שלך זה שאת הקישור שאני פרסמתי היום בטוויטר, זה קישור לתחקיר שאני העליתי לפני כבר כמה חודשים. כלומר, זה לא תגובה לביקור של, okay. של בנט ולא שום דבר כזה. מה שקורה, כן, איזה כזה דבר, ממקורות שיש לי, שומעים אותי? שומעים מצוין, דבר. ממקורות שיש לי בתוך המכון, עולה התמונה הבאה, המכון הביולוגי, אין לו את היכולת האמיתית לפתח, לפני שהקורונה החילה, המכון היה בדרך לסגור את חטיבת החיסונים שלו, זאת בגלל. אני מצא שאולי... עקיבא, אנחנו לא שומעים אותך טוב, אני מצא שנצא לפרסומות, ואנחנו נדבר איתך בטלפון, בסדר? עקיבא, אנחנו לא שומעים אותך טוב. אני רוצה לשמוע אותו, בסדר, טסלר? פרסומות תכף לשוב, כדאי לכם לשמוע את עקיבא ביגמן. אבל יש לנו עדכון מאורלי. כן, בוויינט פורסם לפני כ-10 דקות שמנדלבליט אומר לבגץ שאין מקום מבחינת, שהם יתערבו בהסכם הקואליציוני. שזה משהו מאוד מעניין, כי מנדלבליט מצד אחד הוא מאוד לעומתי לממשלה, ופתאום הוא אומר לבגץ, בואו, אתם לא תתערבו עכשיו במה שהממשלה רוצה לחוקק. מעניין מאוד, זה אחרי שגם הוא אישר בעצם את נתניהו, הוא אמר שנתניהו יוכל להמשיך לכם, נתן חוות דעת. בדיוק. עכשיו הוא גם אומר, אל תתערבו בהסכם הקואליציוני. שזה מעניין, הוא כאילו שחקן חזון אחרית הימים, כאילו. מחליף חולצה בין קבוצה לקבוצה כל פעם כראות עיניו. אני לא בטוח זה קבוצה, או שיש בסוף עיקרון של שמירת החוק, לפני 20 שנה אף אחד לא מעלה בדעתו,
שבית המשפט יאשר הסכם קואליציוני. אני לא מדבר על סעיפים כאלה ואחרים, אבל בכלל, אבל בסדר, תודה על העדכון. ערב טוב לדוקטור הילה בן פזי, נוירולוגית ילדים. אבל את גם מחברת? נוירוקן. נוירוקן. מה זה נוירוקן? אנחנו בנוירוקן מאמינים שצריך להנגיש את הרפואה לפריפריה. טלרפואה. טלרפואה, זה הדרך. כשיש בעיית נגישות, כמו שראינו בקורונה, מה עושים? לא נותנים שירותי רפואה, זה לא אופציה. לכן צריך להנגיש את שירותי הרפואה. הדרך הכי פשוטה ונוכל לעשות את זה, זה באמצעות וידאו. אז יש כבר, מה אתם תורמים? יש זום. אוקיי, שלום. תראה לי את הפצע, תודה רבה. בדיוק. תיקח, תשים קצת פלפל וזהו. בדיוק. הנקודה היא שהטכנולוגיה, כמו שאתה אומר, הטכנולוגיה כבר שם. זום כבר קיים המון שנים. ועדיין אנחנו עושים רפואה בדרך קונבנציונלית. אני אספר לך איך הגעתי לזה. בבקשה. סיפור, לפני יותר מעשור, עשיתי הזרקת בוטוקס, אני מומחית להפרעות תנועה בילדים, ילדים משיתוק מוחין על כיסא גלגלים, הגיעה למטופלת מאזור אילת. להזרקת בוטוקס. עכשיו, אחרי הבוטוקס, אנחנו צריכים לראות שהיד יושבת טוב בסד, אוקיי? הבחורה צריכה לנסוע עם כיסא גלגלים, 4 שעות הלוך לבית חולים, 4 שעות חזור לבית חולים בשביל בדיקה של 5 דקות. טורף. אמרתי, אין מצב, אנחנו נראה את זה, את איך היד יושבת בסד, בטלרפואה, ונראה ונתאים את הסד בהתאם. מאז פתאום הבנתי, כל ההטסות של עובדים של משרד החוץ, למה מעקב ריטלין צריך להטיס משפחה שלמה לארץ למעקב ריטלין? אוקיי? גם הבנתי שזה לא רק עניין גיאוגרפי. היה לי בחור על כיסא גלגלים שהיה לו התקף. אמרתי לו, אין בעיה. ידעתי שהוא גר מעבר לכביש. אמרתי לו, תבוא על הבוקר. הוא בא על הבוקר עם אח שלו. אח שלו היה צריך להפסיד יום עבודה, כי האמא לא הייתה מסוגלת להוריד את הילד למדרכה. עכשיו אנחנו מדברים על פריפריה גיאוגרפית, אנחנו מדברים על פריפריה חברתית, אנחנו מדברים על פריפריה רפואית. אותו ילד עם מחלה נדירה, המומחה יכול לשבת מעבר לים, איך הוא יגיע אליו? אנחנו מדברים גם על חיסרון למשק וגם על תחבורה והכל. נשמע נהדר, האם אתם מוכרים מוצר טכנולוגי? לא, אנחנו מוכרים שירות. הטכנולוגיה כבר שם. אני לא מצליח להבין. מה השירות שאת נותנת? את עכשיו רוצה לטפל באורלי, אתם בזום. אני עכשיו, אני רופא, אני מטפל בה. איזה טכנולוגיה את נותנת לי שמשפרת את הרופא חולה? אז אני אתן לך דוגמה. בשיתוק מוחין, אוקיי? הילדים האלה, כשהם מגיעים לסביבה הלא טבעית שלהם, הם נכנסים ללחץ, לספסיות, אנחנו לא יכולים לבדוק אותם, אנחנו לא יכולים לראות את האביזרים. רק רופא אחד רואה ילד. ככה, ילד שצריך בעצם טיפול רב-תחומי, יכול להיות בבית, ובעצם אנחנו יכולים לראות אותו הרבה מאוד רופאים. אותו זום. דבר... נכון, אבל אותו דבר... מה את מציע, זום? לא, מה שזה משנה, זה משנה את הטיפול הרפואי. זה הופך את הרפואה ליותר נגישה. אותו ילד שבשביל להגיע למעקב היה צריך לנסוע, הוא בעצם בסוף פורק את הירד. אילה, אני איתך, אני לא צריך להבין את היתרון של המוצר שלך. אני רוצה רגע... אז אני חושבת שאני מבינה. בוא ניתן לך דוגמה פשוטה, מחקר פשוט מ-ADHD. אני הבנתי את כל הדוגמאות. מה התוספת שלך על הזום? הזמינות. הזמינות היא זו שקובעת את איכות הרפואה. אני חושבת שאני יכולה לנסות כאן לחדד או להבהיר את הנושא. את הבנת אותה? אני הבנתי איפה החוסר הבנה, נגיד כך. למה בעצם, מה ששימון שואל, זה למה בעצם אי אפשר לקבל את אותו שירות ממכבי, מה את עושה שונה? בזום. אני עושה את זה בזום. אלא אם כן את אומרת, אני נותנת את המוצר הזה שמכבי עדיין לא נותנים באופן פרטי. נכון, נכון. אפשר לעשות את אותו מוצר, אני נותנת את המוצר בתוך קופות החולים ובאופן פרטי. את מאפשרת פשוט את היכולת, אז את אומרת חברים, וקופת החולים הולכות איתך? יש ויש, כן. מי לא הולך איתך? זה לא משנה, מה זה משנה? הופה, היא זוכרת גם. אבל אני... למה את רוצה להגיד כי אתה... אני חושבת... אורלי, תסבירי לי, למה לא הולכים איתה? כי זה נשמע מצוין. תשמע, קודם כל, עכשיו רק הגיע כל נושא הקורונה וכל המודעות למרחק, שבעצם לא רוצים להגיע לקופת החולים. זה משהו שמאוד יעזור לכם ויקדם את העסק שלכם. אפשר להיכנס שותף פה? מה? אחד הדברים, אני מלמדת טלרפואה, ואחד מהדברים שאני אומרת... איפה את מלמדת? אני מלמדת רופאים, אני מכשירה רופאים לטלרפואה. ואחד מהעקרונות שאני אומרת, השירות של טלרפואה הוא לא נחות, הוא גם לפחות שוויוני ולפעמים אפילו עדיף. איך עדיף? הוא יגיד לך כל רופא, אני לא רופא, אני ארכיאולוג. האורתופדים, תראה, זה תלוי במקצוע. אוקיי. מקצוע שבעצם מסתמך בעיקר על תשאול, ורנטגן ובדיקה בהסתכלות כמו אור, נוירולוגיה, פסיכיאטריה, רנטגן, השירות הוא עדיף. אתה יכול גם להביא תכנים אחרים שלא קיימים, כמו שאמרתי לך, מרפאה רב-תחומית, יכולת לראות מספר מומחים למחלות נדירות, לראות, בעצם להעלות קבצים וכו'. זה דבר שלראות את המטופל בסביבה הטבעית, להגדיל זמינות של רופאים. מה החזון, אילה?
החזון? מה החלום? החזון? כי עכשיו כולם מבינים את מה שדיברתם. החזון? כל הציבור הולך לזה. האם יש לה כבר משהו מעבר? כן. כן, היום הרפואה הזאת משמשת לטריאז', מה שאנחנו אומרים למיין חולים. החזון שזה יהיה תחליף ביקור, בעיקר לחולים שיש להם בעיית נגישות, ותת טיפול, בעצם האוכלוסיות שבפריפריה, שבעצם משלמות מחיר מאוד מאוד משמעותי על זה שהן לא יכולות להגיע לקליניקה. האם קופת החולים השונות מגלות כן. פתיחות לרעיון הזה? כן, כן. חוץ מכללית כן. שעשה לכם בעיות? לא, אני חושבת שמה שקשה לקופות החולים להקל, שזה רפואה שוויונית ואיכותית, ומתקשה לתגמל את הרופאים בהתאם. שעה של רופא היא שעה של רופא. זה לא משנה אם הוא נותן את זה בטלה או לא. פה תהיה הבעיה. אני לא חושבת שיש בעיה, כי יש הרבה קופות חולים שכבר מבינות את זה. מה חסר לכם בעצם? איך המדינה יכולה לעזור לך? אני חושבת שהמדינה כבר עוזרת. לדוגמה, בהתפתחות הילד יצא חוזר שבאמת קבע שהתגמול חייב להיות שוויוני. אוקיי? לכל המקצועות. אני חושבת שהמדינה מאוד עוזרת, יש רגולציה מאוד נדיבה בעניין הזה, מדינת ישראל מאוד דוחפת את זה, יש גם עניין גדול מצד קופת החולים, יש עניין של התארגנות. יום אחד אפשר היה לעשות ניתוח מרחוק? יש כבר אפשרות לעשות ניתוח מרחוק, אבל זה עדיין לא חוסך משאבים, ולכן זה עוד לא קורה. האמת שאני חשבתי על הסטארט-אפ הבא שבפלאפון יהיה אפשר לצלם רנטגן. אז יש כבר, סתם, לי יש פטיש החזרים דיגיטלי, אבל זה לא כל כך שימושי, כי אנחנו לא כל כך צריכים את זה, אוקיי? זה לא כל כך נחות, אבל כשזה יגיע לזה, אנחנו נוכל לעשות את זה. אילה בן פזי, מזל בתולה, נוירולוגית ילדים. זה בסדר שאני אומר מזל בתולה? קצת ביקורתיים. לא. באמת? לא ידעתי. כן. כן, אוקיי. אוקיי, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. להתראות. גדעון מיצ'ניק, נכון? מנכ"ל בית ז'בוטינסקי. ערב טוב, שמעון, מה שלומכם? ערב טוב, אנחנו מדברים איתך כי אנחנו מציינים 72 שנים לפריצה לכלא אקו על ידי האצל והלכי או רק האצל? 73 שנים לפריצה לכלא אקו על ידי לוחמי האצל בתיאום עם בתיאום. אנשי הלכי תוך מידור אנשי ההגנה. אני אגיד לך למה אני פונה אליך, כי בסרט הנפלא אקסודוס מראים מישהו אחר בכלל עושה את הפריצה הזאת. כן. אז אני מתכוון להגנה, כלומר, כתבו את ההיסטוריה בצורה אחרת. כן, ועל כך יש סוג של תיקון היסטורי, כי בסדרה פלמח החדשה מייחסים לאצל מבצע שהוא לא עשה, ככה שיש כאן איזשהו תיקון. אבל הפעולה של האצל בחמישה במאי 1947, שביום שישי הקרוב י' באייר יחול היום השנה ה-73, היא באמת פעולה יוצאת דופן ופורצת דרך, וברשותך אני אנסה גם לעשות הקבלות ל... צהל של ימינו, כי כשאתה בא ומדבר עם בני נוער, הם לא יודעים על מה מדובר. אז הפעולה הזו שבאה על מנת לשחרר את אסירי האצל, לפחות חלק מאסירי האצל והלכי שנמצאים בכלא עכו, אנחנו מדברים על מבצר שנמצא בתוך עיר ערבית, שיש בו למעלה מ-100 אסירים יהודים, למעלה מ-500 אסירים ערבים, למעלה כ-160 סוררים, והפעולה הזאת היא אחת מהפעולות באמת הבולטות יותר והמאתגרות והחצופות יותר של המחתרות מול המשטר הבריטי. אני חושב שהפעולה במלון המלך דוד, שהתבצעה כשנה לפני כן, היא אולי הפעולה היותר בומבסטית, משום שהיו בה 81 הרוגים. אבל הפעולה לשחרור לוחמי האצל והלכי מתוך כלא אקו, היא פעולה שבאה ומאתגרת את הבריטים ומהדהדת לעולם. מדובר על 34 לוחמי האצל שיוצאים לשחרר את אסירי האצל והלכי, פעולה שכוללת איסוף מודיעין, הכנה מאוד קפדת של למעלה מחצי שנה, והתוצאה היא תוצאה מאוד מאוד דרמטית. כ-27 מהאסירים מצליחים לצאת לחופשי. 9 מהלוחמים הפורצים נהרגו, 8 מהבורחים נתפסו, ובנוסף מתחיל סיפורם של 3 עולי הגרדום האחרונים, משום שבפעולה נתפסו 5 ש-3 מאמר נקר אבשלום חביב ויעקב וייס, נידונו למוות, והוצאו להורג ביולי 1947. הפעולה הזו מהדהדת בכל העולם, מגיעה גם לפרלמנט הבריטי וגם לאמצעי התקשורת בעולם. וכשאני בא ומנסה לדבר על הקבלה לצה"ל של היום, אז אתה שואל חיילים ובני נוער, הם לא יודעים על מה אתה מדבר. גדעון, תן לעצור אותך בנקודה הזאת, זה מה שרציתי לשאול אותך. האם זה צירוף מקרים שבסרט אקסודוס לא האצל פורץ לשם, ואחרי שמדינת ישראל מתפתחת ומתקדמת, מה שקורה במקום הזה זה משכן לבית משוגעים, קוראים לזה, נכון?
זה אכן היה בית חולי נפש. כן, גדעון, אתה כל הזמן בורח מהפוליטיקה ואני לא אתך לברוח. אל תיתן לי, אני מכיר, גדעון, אל תיתן לי את הכרונולוגיה. נסה לענות לי. אני משיב בצורה ישיבה. הסיפור של ההדחקה של הגבורה והפריצה לכלא אקו, כמו גם הסיפור של ההדחקה של האצי, כמו הסיפור של ההדחקה של הפלת החלפי, הם בהחלט חלק מתוך הדחקה של הנרטיב, ורצון לספר את הסיפור האחר. והעובדה היא של אקסודוס, לסרט אקסודוס, בהחלט היה סיוע רשמי של מדינת ישראל, ומישהו כנראה סיפר את הסיפור ולחש על האוזן את מה צריך לספר. אבל ברשותך רוצה מהפוליטיקה לעבור לצהל של היום. כי כשאתה שואל בני נוער וחיילים, תגידו, יש קשר בין המחתרות של אז לפעילות של היום? הם לא יודעים על מה אתה מדבר. וכשאתה שואל אותם, תגידו, מבצע יונתן, מבצע אנטבה, מתחבר לכם? ואתה בא ומתאר את ה... ואתה רואה את הלכידות ואת שלשלת הדורות בין הפריצה של 34 לוחמי האצ"ל, שחלקם נהרג, חלקם נתפס, חלקם נפצע קשה, לבין לוחמי גולני והצנחנים וחיל האוויר, שיוצאים לחלץ את בסרט מטכ"ל, שיוצאים לחלץ את בני ערובה ביולי 1976, את אותה הקרבה, את אותה נתינה, את אותה גבורה, וכמובן את יוני נתניהו שנהרג בקרב באנטבה. והסיפור הזה של שלשלת הדורות נולד גם בדמות אחרת. עמיחי פגדי היה קצין המבצעים של האצ"ל, ראש חטיבת התכנון, והוא זה שתכנן את המבצע. בנו של עמיחי פגלין, גיא פגלין, תת אלוף בצה"ל, והשלשלת הזו של שלשלת הדורות, למה פשוט שתשמעו ותשמע? גדעון, אני חושב שעיקרי הדברים מובנים, פשוט אנחנו צריכים להתקדם בשרשרת הדורות, גם בשרשרת התוכנית. רק ברשותך, ביום חמישי הקרוב נקיים אירוע זום, שיכלול סיור בכלא אקו ביום חמישי בשעה אחת בצהריים. אתם מוזמנים להיכנס לדף של מכון ז'בוטינסקי ולהצטרף לאירוע בשיתוף עם מוזיאון הסדרה המתקבות בכלא אקו, ברית חלל האצ"ל ומרכז הסיורים הערבי. תודה לכם. גדעון מיצ'ניק, תודה רבה לך. פרסומות. ערב טוב לפרשן הצבאי, התותח שלנו, קובי פינקלר. פרשן ענייני צבא וביטחון. מה לעשות? מה שלומך? טוב. לתקופה... אני רגוע שאני שומע שיש נוגדנים. תגיד לי... אתה לא הקשבת לנו מקודם? תגיד, איזה רגוע? אתה יודע מה זה K5? זה ה... לא, K5... אין לך סיכום בעולם שתדע. מה זה K5? הגבלת גובה ברמת הגולן. תעשה K במחשבה, תעשה 5 במחשבה, תצרף את שניהם יחד, ויותר אני לא אומר לך, זה שום דבר. למה אתה אומר לי על הגבלת גובה הזאת? אתה צריך לחשוב לבד, אתה איש אינטליגנטי. אוקיי, אני שומע. בגלל שיש שם כל מיני פעילויות ברמת הגולן, בצד הסורי וסורי בצורה כללית. אתה אומר לי שישראל בעצם דרוכה עכשיו לתגובה? נכון, לא יודע אם דרוכה לתגובה, דרוכה כן. דרוכה כן. נכון. למה אני שואל אותך את זה? תשמע, יש קונצרט. ישראל עושה קונצרט. ופעם ראשונה שמתפרסים, מה שאתה אמרת ראשון לדעתי, שרואים נסיגה ממקומות שונים כאלה ואחרים של כוחות איראנים מסוריה, שבסיסים שהיו שם ולא רואים אותם יותר. נכון, זה תמונות הלוויין שמדברות על כך, שאתה רואה יותר ויותר איראנים שעוזבים את סוריה. סוריה הפכה להיות מנכס לנטל. נטל של מי? זאת אומרת, האיראנים בסוריה הפכו להיות מנכס, בהתחלה הם היו נכס, לפני 5 שנים עזרו למשטר הסורי, הם עזרו לבניית תשתיות שם, הם עזרו בשיקומם של מוסדות התרבות, וכולל תרבות, אני לא סתם אמרתי את זה, בבתי הספר, כבישים, גשרים וכדומה, עד שיום אחד הם הפכו להיות גם לנטל, כי ברגע שמישהו, אם זה ארצות הברית או מדינות אחרות, תוקפות בסוריה, פוגעים באנשים שלהם, אז האיראנים מבינים, אנחנו לא צריכים להיות... בקיצור, אנחנו צפויים שזה יימשך. צפויים שזה יימשך. אוקיי. בואו נדבר עכשיו על בנט נגד משרד הבריאות. כן, זה סיפור מעניין. תשמע... עדיין זה ממשיך? עדיין זה ממשיך ביתר סט. למה? כי אני מניח שגם מערכת הביטחון, כמו גם מערכת הבריאות, כמו גם שר הביטחון בעצמו, מבינים שיכול להיות פה מצב שבשבוע הבא, אתה תדע את זה יותר לפני, אני מניח שתשאל את... ראש הממשלה, תהיה פה ממשלה אחרת, ואז בנט לא יהיה שר ביטחון, ולכן, כאשר הוא מדבר כל הזמן עם המקורבים שלו, הוא מדבר כל הזמן עם האנשים מסביב, הטענה המרכזית שלו, משרד הבריאות אינו מבין בנושא הזה של הניהול. לדוגמה, הנושא של המלוניות, ברגע הראשון,
לא הייתה לאף אחד שום תוכנית באשר לאנשים שנמצאים בבית בבידוד. והם יכלו להיות בבני ברק, בירושלים, במעלה אדומים, בדימונה. וברגע שאחד כזה נמצא בתוך המשפחה או בקהילה, מיד גדלה כמות האנשים שנמצאים שם. בוא תישאר איתנו, אנחנו רוצים לעלות לשידור את תת אלוף במילואים יוסי קופר והסר, שעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן. ערב טוב לך, יוסי. ערב טוב מאוד, שמעון. תגיד, נסה להסביר לנו מה קרה פתאום, מה זה הבליץ הזה בשבוע, שבועיים האחרונים. ישראל, מה שנקרא, משחררת הנצרה על פי מקורות זרים, על פי מקורותיי, סתם, על פי מקורות זרים. הנורווגים משתוללים. מה קרה? נורווגים משתוללים פה. מה שקרה, אני דווקא חושב שעוד מוקדם מדי להספיד את הנוכחות האיראנית בסוריה, כפי שעל סמך איזשהו שינוי ערכות מסוים, אנשים כבר גוזרים גזירה כזאת. האיראנים המשיכו במאמציהם להפוך את סוריה לבסיס שממנו הם יוכלו גם לחמש את חיזבאללה ביכולות יותר מדויקות לרקטות שלהם, גם ליצור יכולת לפגוע בישראל, גם לחזק את הנוכחות של חיזבאללה לאורך הגבול עם ישראל, כדי ליצור אפשרות לבצע פיגועי טרור נגד ישראל. כל זה נמשך עד אתמול. כך שאני לא חושב שאפשר כל כך מהר לסגור את הגולל על האופציה הזאת. מה שקרה זה שישראל מבינה שיש לה חופש פעולה וצורך לפעול כנגד ההיערכות הזו, והיא הגבירה את הפעילות שלה כאשר האיראנים הגבירו את הפעילות שלהם. היקף הפעולות הישראליות התרחב מאוד, גם ראינו את הפעולה נרחבת הלילה בספירה, גם את הפעולה נרחבת קודם לכן באזור תדמור, גם את הפעולות ליד הגבול העיראקי-סורי, שגם שם יש תשתיות מאוד נרחבות של האיראנים, ואנחנו גובים מהאיראנים מחיר, גם בציוד ובחלק מהמקרים גם בכוח אדם, וזה יחד עם המצוקות האחרות שאיראן יש לה, שכרגע באות כדי ביטוי בחיבור בין המגפה לבין הסנקציות הכלכליות החמורות וירידת מחירי הנפט, כל זה יוצר איזה מימד נוסף של בעייתיות של הנוכחות האיראנית בסוריה. האיראנים יצטרכו לעשות חושבים, אני לא בטוח שהם כבר החליטו לצאת, הם זקוקים לנוכחות הזאת גם כדי ליצור יכולת לפגוע בישראל ולשפר את היכולת של חיזבאללה לפגוע בישראל. אני רק אוסיף את המילה לכאורה כאן לכל מה שאתה מספר עכשיו. לפי פרסומים זרים, בדיוק, לכאורה ישראל מעורבת ב. סליחה, כן, בבקשה. ברור, ודאי, לא, ברור. הכל לכאורה, זה הנורווגים. אני חושב שלאיראנים יש עניין לשמר את היכולות שלהם לפגוע בישראל, דווקא בעיתוי הזה, כי מה שקורה כרגע שהלחץ על איראן גובר, יכול להיות שיצטרך לנקוט כל מיני צעדים על רקע לחצים האמריקאים שנועדו כדי להמשיך את אמברגו הנשק על איראן, כל הדברים האלה הם מגבירים את הלחץ על איראן, ויכול להיות שבסופו של דבר הם יצליחו או ייקשלו במעציהם להביא למלחמת התשה עם האמריקאים, או, כמו שאני אומר, ייקשלו, ואז יביאו על עצמם מכה אמריקאית יותר משמעותית. יוסי, שים שנייה נקודה. יוסי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני לא יודע מה התשובה, אתה ראש חטיבת המחקר לשעבר, יש תטה זאת שאני שומע לגבי השתיקה של איראן. אחת אומרת, הם ממשיכים, גם אם ישראל מיירטת חלק מהמשלוחים, וחלק ממה שהם עושים, הם הולכים ומתעצמים שם. לכן הדיל שווה להם. התזה השנייה אומרת, הם לא מספיק חזקים, ואם הם יכולים, הם היו מגיבים. איפה אתה בשתי האפשרויות האלה? הם לא מוציאות אחת מהשנייה. הם בונים את התשתית לא בשביל להגיב כרגע. הם לא מחפשים התקוטטות עם ישראל כרגע במרחב סוריה-לבנון. אם כי הם לא לגמרי שקטים, לפעמים הם מנסים לעשות משהו, אבל זה לא ממש העניין שלהם. הם בונים את התשתית הזאת לקראת האימות הגדול. ולכן חבל להם לבזבז אותם מול ישראל על האימותים הקטנים. ולכן אני לא חושב שצריך לגזור מזה שהם כן מגיבים או לא מגיבים, על נכונותם להמשיך ולבנות את התשתיות בסוריה ובלבנון. אלה תשתיות שמיועדות גם להציק לישראל פה ושם, אבל בעיקר כדי ליצור יכולת לפעול מול ישראל, היה ונגיע לאימות הגדול בינם לבין האמריקאים, שאז הם צריכים יכולות משמעותיות פה כדי לפגוע בישראל במסגרת האימות עם האמריקאים. לזה הם נערכים, יש להם 6 חודשים עד הבחירות, הם צריכים לוודא שהתקופה הזו עוברת עליהם עם הישגים ומגנה על נכסיהם, וזה לא קל להם, יש להם לחץ עצום, שגם תוצאה מהסנקציות, גם תוצאה מהמגיפה, שפגע באמון של ציבור, שאליו הכי היה נמוך, וגם בגלל המהלכים האמריקאים, קאסם סולימני וכדומה. יוסי קופר וסר, הועלת לנו מאוד, תודה רבה לך. הבנו, תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב.
קובי, מה אתה, אתה נראה לי מצוברח מהדיבורים שלו. לא, אני מעריך אותו מאוד, תשמע, איש רציני. האיש רציני, אני מת עליו אגב, באמת. זה נכון. תותח. נכון. אם אני מבין... לא צריך לדעת להסתכל על המציאות כפי שהיום, כי יש דברים שמשתנים. מה זה אומר? זאת אומרת שגם אם היית ברשות השידור לפני 20 שנה, זה לא אומר שאתה יודע היום לעשות טלוויזיה כמו שיש היום, כי הטכנולוגיה משתנה, אז עם כל הכבוד והערכה שלי, ויש לי הרבה מאוד הערכה גם ליוסי, צריך לדעת את המציאות שנמצאת היום, שקורית היום. לא כל אחד יודע את כל רזי הסוד. אז התחלתי לדבר איתך קודם. שמע, כולם יודעים קובי, שאתמול היו מספר תקיפות במקומות אחרים. אחד בחלב, אני אגיד לך. אחד בחלב בצפון סוריה, אחד במזרח, באזור תדמור, אפילו יותר לכיוון הגבול הסורי, רק אפילו שלושה. אז אתה מתכוון? אם יצאו או לא יצאו, אני בקיא קצת יותר במספרים היום בצורה מדויקת ביותר. יצאו? אז אני אומר לך שוב, אני לא אתחיל את המספרים עכשיו. באופן כללי, הכותרת שנכתבה פה, הנה כתוב אותה, איראן מצמצמת את כוחותיה ומפנה בסיסים בסוריה. זה עשרות אנשים, מאות אנשים, אלפים? זה אלפים. אלפים של איראנים נסוגים מסוריה נכון, בשבועות האחרונים. נכון, אבל הם עושים חישוב מסלול מחדש, כמו הווייז. זה לא אומר שהם הפסיקו עכשיו את הטרור, והם הולכים עכשיו לקיים חתונות במגבלה של 50 איש. אחלה כותרת, זה לא סתם מצמצם, זה לא צמצום, זה אלפים. נכון. קובי פינקלר, כרגיל, היה לעונג גרב. תודה. אנחנו נצא לפרסומות. ערב טוב לארץ צדוק, מלכ"ל קרנות אביב. כן, ערב טוב. אתה גם, זה הזמן, אפשר לברך אותך? כן, אפשר בהחלט. ברוך הבא לערוץ 20, תוכנית כלכלית, כל שבוע ביום חמישי בשעה 5-6. האמת היא שאתה, אני כבר חלק מערוץ 20 איכשהו, אנחנו... כן, אבל אתה מקבל תוכנית, זה יפה מאוד. כן, כן, כל יום חמישי, בין 5-6 אחר הצהריים, תוכנית כלכלית חדשה בערוץ 20, סיכום שבועי, אתה יודע, כל מה שהיה באותו שבוע, כל הדברים המעניינים, כל מה שיהיה בשבוע הבא, כל אנשים שעשו את הכלכלה הישראלית, הפרשנים הכי טובים, יהיו איתנו כאן. אז קודם כל מומלץ בחום, בוא תיתן לנו כמה דוגמאות על המקצועיות שלך. והידע שלך, אנחנו חושבים שהיום אתר של רשות המסים קרס. אתמול ראש הממשלה הבין שיש בעיה, או הראה שהוא מבין, למרות שהוא דיבר על הבירוקרטיה, שאני לא אהבתי את זה, יש בירוקרטיה, אז תקצר את זה. נכון. כי יש בעיה בין הכסף שמדברים להביא לעצמאים ולכל היזמים, לבין להגיע בפועל לכיס של האנשים. פתאום הוא הראה קיצור דרך, משהו פשוט. האתר קורס היום. נכון. תראה, אתר האינטרנט של רשות המסים לא בנוי לקבל, אתה יודע, עשרות אלפי פניות בשעות ספורות.
ברור שהוא קרה, זה בסדר, הוא יחזור לעבודה. כמה ההבטחה הזאת, כמה הצד הזה הוא צד משמעותי בעזרה לכלכלה, שזה הסיפור עכשיו, להתאושש כתוצאה ממה שהיה. אני אגיד לך, הדבר הכי משמעותי זה לחזור לפעילות כלכלית. זה הדבר הכי משמעותי. מה זה? תסביר לי מה זה בעברית. יותר מבונוסים, יותר מפיצויים, יותר מכל דבר אחר. לפתוח את החנויות, לפתוח את הקניונים. מה זה בעברית? לפתוח את החנויות, לפתוח את הקניונים. ואת יודע מה? אני רוצה לתת פה שתי נקודות אור קטנות, כי אנשים, את יודע, כל הזמן מתלוננים ומתלוננים ומתלוננים. קח את החנויות בקניונים. הקניונים, הנהלות הקניונים, הגיעו להסדרים עם החנויות, לא משלמים שכירות בתקופה הזאת שהם היו סגורים. בתקופה הבאה, קניון עזריאלי כבר פרסם לחנויות איזשהו מתווה של 20% מהשכירות, 50% מהשכירות, תלוי באיזה תקופה, עד שהחנויות יחזרו לפעילות מלאה. עסקים, אתה יודע, יש אנשים שאומרים, מה, שהממשלה תגיד לנו מה לעשות? אדוני, אתה יזם, תתחבר, תתארגן, תסכם. זה דבר אחד, אוקיי? הדבר השני, תשמע, אנחנו לחזור לפעילות עסקית, זה אומר, קודם כל לשמור על הנחיות, אתה יודע, צריך לשמור על הנחיות כי צריך להיזהר שלא יהיה עוד, עוד, עוד התפרצות והכל. תסתכל על שוק ההון, תסתכל על תחזיות בנק ישראל, תסתכל על המערכות האלה. המערכות האלה מתפקדות. המערכות האלה בנויות לחזרה של המשק לשגרה. ככל שאנחנו נחזור מהר יותר לשגרה, פחות עסקים יצטרכו פיצויים. אה, זו אבטלה מטורפת, אבטלה של יותר מיליון אנשים. זה לא אבטלה, זה חל"ת. בוא, עזוב, עזוב. 70% מהם לא יחזרו. 70% לא יחזרו. לא, אתה פסימי, תשמע. אני קורא נתונים. עזוב, אני זוכר שישבנו פה, אני ואתה, ואתה שאלת אותי אם אני לא קונה דברים מהסופר הביתה לגור, ואני אמרתי לך שלא, ואתה אגרת. נכון. ואני צדקתי. לא אגרתי, קניתי אורז, אני יודע, אמרו לי תקנה אורז. קניתי אורז, מה אני אעשה? אבל תשמע. לא צריך להגזים, תראה, הרבה חברות גדולות התחייבו בפני העובדים שלהם שמחזירים את כל העובדים, ונכון שאם עוד חודש, חודשיים לא תהיה מספיק עבודה, אז יפטרו חלק מהעובדים, אבל הערכות מדברות על אחוזים בודדים, אולי של אבטלה שתגדל. הצד החיובי של זה שחברות התייעלו, אנחנו נכנסנו עם משק במצב של תעסוקה מלאה. משפט של אחור לי לסיום. משפט, אני רציתי להתייחס בקשר לדברים של ארז, שאתה אומר שהכלכלה, שהאבטלה היא לא מה שמציגה את עצמה. המון המון חברות מפטרות עכשיו בשביל לפצות על ההפסדים שהיו. זאת אומרת, זה לא עכשיו... זה לא רק... יש פה בעיה, ארז. חברות מתייעלות, תראה, חברות מתייעלות. אל תהיה לי רק ליברטריאני. אני מקווה שבתוכנית שלך החדשה, כל יום חמישי בין 5-6, אתה גם... אנחנו נעביר ביקורת, ואנחנו נגיד מה ראוי, ואנחנו נגיד מה צריך, ולא נפחד להעביר ביקורת, אבל אנחנו לא נתבכיין, ואנחנו נגיד גם את הדברים החשובים. לא, אתה לא תגיד דברים בלי לתאם איתי, אני נורא מצטער. נורא מצטער. זה ברור, כן. אורלי רפפורט, ארז צדוק התותח, שניכם תותחים, תודה רבה לכם. בהצלחה בתוכנית הכלכלית החדשה שלך ביום חמישי כאן בערוץ 20, שעה 5. מיד אחרינו, המשדר המרכזי עם ליטל שמש. אבל לפני כן, בעוד שבוע בדיוק יציון ל"ג בעומר, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י, בניגוד לשנים קודמות בשל מגפת הקורונה, תתקיים ההילולה במירון במתכונת מצומצמת מאוד. ומאות האלפים לא הרשו להגיע להר. ינון מגל ואני ביקרנו בשבוע האחרון בהר מירון ובדקנו את האווירה במקום. התוכנית המלאה תשודר ביום חמישי אחרי לטמה. עכשיו קטע קצר מהתוכנית. אני אהיה פה מחר. להתראות.